לא, הוא אמר את השנייה, אני אומר את השנייה ואת השלישית, עד שהוא יחסר אותך. אני אומר, תבינו, תבינו, יש פה שכל, שכל ש... שכל מאוד מעניין, שהוא עובד 100% במקרים. אם את עושה, תקשיבי, עכשיו אני אסביר עוד פעם. נגיד שעכשיו כואב לך, אני מסביר את החשיבה. עכשיו את שוכבת במיטה, כואב לך גוף, עוד פעם. ורח וזה וזה, מה, איזה מחשב עוברת לך בראש? אני לא רוצה את הרע הזה, ואני הולכת לעשות משהו אחר, אני מנסה לברוח ממנו, נכון? איך אני יכולה להפסיק את הרע הזה? מה לזה שזה? כן, בסדר, בסדר, לא שם. בעיקרון היא לא... היא לא מתאהבת ברע, היא לא אומרת לו, כן, כן, או שיהיה עוד רע, עוד רע. איזה דרכים? כי היא מנסה לברוח ממנה. יש לה רע. והיא לא רוצה את התחושה הזאת. היא מנסה לברוח ממנה. אני אומר, תעשי הפוך. תאהבי את רע. תחשבי שאת מזוכיסטית, בשיא המזוכיסטיות, ואת אומרת, או, איזה כיף, עכשיו אני מרגישה רע. אבל לא, זה, תעשי את זה בקטע, ותקשיבי טוב, את חייבת להבין, כי זה הפוך מכל מה שאת חושבת. כשרע לך, את בראש יכולה, יש לך דברים שהם נראים, נגיד שעכשיו היה לך רע. נגיד שעכשיו כואב לך גוף, אז אומרים לך בואי לאכול. אז את הולכת, את הולכת לאכול, את הולכת לאכול. מה שאת צריכה לעשות זה נגיד הפוך. פשוט תשקלי במיטה, ותתחילי לגרום לעצמך לשנוא את הכל. תגידי, הכאבים האלה גורמים לכך שאני לא אוהב פה שום דבר בעולם. כאילו תאהבי את הרע עצמו, את הרוע תאהבי אותו. הוא חלק מהמשחק, את חייבת ללמוד להסתדר איתו. לברוח ממנו כל הזמן זה לא פיצרון, את בורחת והוא חוזר, בורחת וחוזר. את צריכה למצוא דרך שכשהשטן בא, את מחבקת את עוד יותר חזק, ואז הוא עוזב אותך. זה פסיכולוגיה הפוכה. עכשיו, מה הכוונה? תקשיבי, בואי נלך בדרגות, בואי נלך דרגות. נגיד שכואב לך עכשיו הרגל, את מה זה גורם לך לשנוא? את הרגל, נכון? בעיקרון. את הכאב, אוקיי. ואם הכאב הזה יותר חזק, אם הוא יהיה מספיק חזק, תגידי, תורידו את הרגל, נכון? תכלס, אם הכאב יהיה לך ממש חזק, אז אין ברירה, חייבים לוותר על הרגל, נכון? זאת אומרת, הכאב, אם אנחנו נעצים אותו, מה הוא גורם לך? את מה את מתחילה לשנוא? את התחושה. מה זה גורם לך לשנוא? כאילו, תיכנסי לתוך הסינה, מה זה גורם לך לשנוא? את הכאב, את הגוף, את הכאבים. את אומרת, אני שונאת את הגוף הזה, לא רוצה את הגוף הזה, אוקיי? אחר כך, עכשיו, אוקיי, לא רוצה את הגוף הזה, אבל אל תקפצי. חכי. לא, אתה לא רוצה לעשות את הגוף, אבל לקפוץ מהגג. חכי, בוא נלך עוד יותר פנימה. אוקיי, לא רוצה את הגוף הזה. עכשיו, תיכנסי לשנאה עוד יותר. תגידי, אני לא רק שונאת את הגוף הזה, אני שונאת את הרצון שלי שלא מצליח להסתנכרן עם המציאות. כאילו, תאבדי תקווה. זאת אומרת, תגיד, תביא את עצמך למצב שבו תגידי, החיים האלה כל כך קשים, כל כך רעים, שאני כבר לא רוצה, כלום לא רוצה. לא אכפת לי שכבר ריחבתי אלוף. אני כאילו מכיוון הפוך, מהסטרטגיה הפוכה, את כאילו אומרת רע לי ורע לי, כאילו תעצימי את הרע, שיהיה לך כל כך רע, שתגידי, כבר לא אכפת לי מזה שרע לי. כל כך, כי מתי רע לך? שאת אומרת, אני רוצה שיהיה לי טוב. את אומרת, אני רוצה, אולי אני אהיה בריאה, אולי זה, תגידי, כל כך רע לי, שאני כבר לא רוצה יותר להיות בריאה, כבר לא, כבר, גם אם אני אהיה בריאה, זה לא ישמח אותי. כל כך רע לי, שגם אם תעשה אותי בריאה, אני כבר לא רוצה את זה. מהרוע, מהכאב, שאת אומרת, לא רוצה את הכאב, לא רוצה את הכאב הזה, את אומרת, אני כבר לא רוצה להיות קיימת, לא רוצה שום דבר, מבינה? עכשיו, הדבר הזה, אם את לוקחת אותו עד הסוף, הוא מאוד רע, התחושה, כאילו, כי את נהיה יותר רע ויותר רע ויותר רע, אבל אם את לוקחת את זה עד הסוף, את בעצם יוצאת בצד השני. הדלת של הגן עדן, נמצאת בצד של הגיהנום, בקצה יש גיהנום, ובקצה שלו יש גן עדן, בדיוק בקצה. אבל אם אתה תצליח לעבור דרך הלהבות, תיכנס לגן עדן, אם תגיד לא, לא, אני לא רוצה, לא רוצה, אוקיי, תשאר בחוץ, תשחק, תלחם באש. המפתח של הגן עדן, הדלת, נמצאת בצד של הגיהנום, בקצה השני. אתה חייב לעבור דרך הגיהנום לגן עדן. אני אסביר לך מה זה אומר, דרך הרוע, את נכנסת לחופש המוחלט. מה שטוב ברע, זה שהוא גורם לך לשנוא את הכל, ואם הוא מספיק רע, אז הוא גורם לך את זה יותר מהר, וכשאת שונאת את הכל, את בעצם אין לך שום ציפיות, ואז את אוהבת את הכל. מה הבנת בערך? עכשיו, איך אני יודע את זה? אני לא תכננתי את זה, זה פשוט קרה מעצמו. זה לא שמישהו אמר לי, תקשיב. אני פשוט היה לי רע, אז לא רציתי את זה, ואז נהיה לי יותר רע, ואז לא רציתי את זה, ואז נהיה לי יותר רע ולא רציתי את זה, ואז יותר רע ולא רציתי את זה, עד שהיה לי כל כך רע, שאמרת לי כבר לא רוצה שום דבר, אז לא, תראה, הכל טוב. עכשיו, אם רע לי ממשהו,
הדרך לברוח, ואני לא מצליח לברוח מזה, הדרך שלי לברוח מזה זה שפשוט אני עושה לעצמי עוד יותר רע. אז כבר אתה עושה לעצמי יותר, נגיד שרע לי משהו ואני רוצה לברוח ממנו, מאיזה מחשבה, נגיד שרע לי מאיזה מחשבה, מחשבה שאומרת למה ככה וככה. אז איך אני בורח מזה? אני אומר, מה, רק זה רע? זה עוד יותר גרוע מזה, גם זה רע וגם זה רע וגם זה רע, לא, לא, לא רוצה שום דבר. אני לא רוצה, אני לא רוצה שום בעיה. אתה מבינה, זה בדיוק אסטרטגיה הפוכה. תסביר לי מה זה. שאם אני ממש אסבול, יהיה לי רע ואני לא אוכל להשתחרר מזה, אז כאילו להעצים את הרע. אוקיי, מה זה אומר? אני מסתובבת איתו עד הסוף. להגדיל את התחושה שרע לי בתוכי. תתענגי, תתענגי מזה שרע לך. כאילו תתענגי מה הרוע. אז אם אני אתענג, אז אני כבר לא אסבול. אבל זה לא יגיע עד הסוף. לא, אבל זה הסוף, זה הסוף. אין מעבר לזה, תקשיבי, יש לאהוב את הטוב ויש לאהוב את הרע. אין מעבר ללאהוב את הרע. אפשר לאהוב את הטוב ואת הרע סודים. והמקסימום זה לאהוב את... אתה רוצה לענות? תסתכל, לא היה מישהו שרוצה לזה. המקסימום שבן אדם יכול להגיע אליו ברמת החוויה, ברמת האהבה, המקסימום זה לאהוב את הרע. מעבר ללאהוב את הרע, אין מעבר לזה. את מבינה? אין מעבר לזה. עכשיו, מי אוהב את הרע בעיקרון? אלוהים. כאילו, למה אלוהים אוהב את הרע? כי הוא כאילו מחוץ לא טוב אליו. הוא אומר, אני אוהב גם את הטוב וגם את הרע. עכשיו, תסבירי מה הבנת מה זה. מה הבנת? שאני ארגיש רע. שאני ארגיש רע, ואני לא יכולה לצאת מזה. אז שאני אנסה לאהוב את הרע. זאת אומרת, להתענג בו כמה שיותר חזק. כמה שיותר... אבל מה זה אומר, אבל מה זה אומר לאהוב את הרע? מה את מבינה? נגיד לעצמי, נגיד... כאילו, זה בדיוק הפוך מה שאת רגילה. מה את רגילה היום לעשות שקוראים לך רע? איזה מחשבה את מזדהית? היא מחשבה שאומרת מה? למה אני סובלת? או אני מנסה, אולי אני אצא מזה ככה, אני מנסה להשתחרר. את מנסה להגיע לחופש. כן, את לא מתעללת בעצמך יותר. אוקיי. וכאן כאילו להגיד לעצמי, כן, רע לי מאוד, אני סובלת מאוד... זה מאוד גרוע, הכי גרוע שיש. אבל תנסי, לא, תנסי, כל כך, תקשיבי, תנסי להביא את התקשיבי. או שתברכי מהרע לטוב, תגידי, טוב, יש לך שתי אופציות, או שתגידי, תראה, זה לא באמת רע, זה לא משנה, זה אחד, זה פה, זה שם. אם זה חלש, אז אפשר. זה לא, זה לא, אבל אם זה רע, אז כבר תשתמשי בו כדי להשתחרר לגמרי. תשתמשי בו כאילו, את תמיד מתלמדת שלא מספיק רע לך, נכון? אז הנה, יש הזדמנות. עכשיו, מצב. כן, עכשיו יש הזדמנות, שזה כל כך רע, שתשתמשי בו כמקפצה החוצה. תקשיבי, תראי, תביני משהו פשוט. בן אדם מוכן לעבוד כל החודש בשביל לקבל משכורת, אוקיי? והוא עובד קשה, ונגיד הוא מעלים לו את המשכורת. הוא עובד עוד יותר קשה, ומעלים לו עוד יותר על המשכורת, אוקיי? אבל יש לפעמים בן אדם שהעבודה שלו כל כך קשה, שלא משנה כמה משכורת ייתן לו, הוא לא ירצה יותר לעבוד. נכון? כן. זאת אומרת, לפעמים הרע הוא כל כך רע, שאת אומר, אני כבר לא רוצה יותר את הטוב בכלל. אתם מבינים את העיקרון? זאת אומרת, אתה מוכן לשאת את הרע, תמורת הטוב, אבל יש לפעמים רע שהוא כל כך גדול, שאת אומרת, אני כבר לא שווה לי הטוב הזה. נגיד, אתם באיזה מערכת יחסי או משהו, וזה כל כך רע, מקום עבודה כל כך רע, שאת אומרת, כבר לא שווה לי הטוב שיש פה, לא רוצה, אני לא רוצה, מוותר על הטוב. עכשיו, מתי אתה חופשי לגמרי בחוויה שלך כשאתה לא רוצה להרגיש טוב? כשאתה לא רוצה להרגיש טוב. בן אדם שקם בבוקר הוא לא חופשי. למה הוא לא חופשי? כי יש לו ציפייה להרגיש טוב. הוא אומר, אני רוצה להיות בריא, אני רוצה זה, אני רוצה זה. עכשיו אומרים לו, רגע, אבל יש גם דברים רעים בחיים שלך, אז מה הוא אומר? הוא אומר, נכון, אבל יש גם דברים טובים. עכשיו, אז אני אומר, כשיש לך דבר רע, יש לך שתי דרכי מילות. דרך מילות אחת זה לנסות לעשות לעצמך טוב. ואם את לא מצליחה לעשות לעצמך טוב, אז תשתמשי ברע כדי לחתוך את הקשר, את התלות הרגשית שלך לטוב. זאת אומרת, יש לך תלות, את כאילו עדיין מפנטזת על דברים טובים. ונקחי את הרע, תעצימי אותו, שיהיה לך כל כך רע, שתגידי, לא רוצה את הדברים הטובים. ומה יקרה אם תצליחי לא לרצות את הדברים הטובים? אז השתחררת לגמרי. אז את בכלל חופשית. וכל המנטליות שלנו מושתתת על יום טוב. בוקר טוב, חג שמח, שנה טובה, אתה שטוף מוח מטוב. ובזכות זה, בזכות זה יש רע בעולם. בזכות זה יש רע בעולם. אני לדוגמה די מזועזע
מאנשים, נגיד שמברכים אותי, נגיד שתצליח, נגיד. מה זאת אומרת שתצליח? אני לא רוצה להצליח. מה אתה מברך אותי שנצליח? אני טוב לי גם אם אני אקשה. מה, אתה מקלל אותי? אתה מנסה לשטוף לי את המוח שאני צריך להצליח? כשאתה קם בבוקר, למי אתה? אתה אומר בוקר טוב או בוקר רע? אומר בוקר טוב, אבל זה סוג של לימוד. אבל זה סוג, אני אסביר לך. יש פה שתי פרספקטיבות. תסתכלי, יש פה שתי פרספקטיבות. כשאני בא לפה לדוגמה, אני מתכנן שאני אצליח, אוקיי? שתצליחי להבין אותי וכו' וכו'. אבל יש פה שתי פרספקטיבות. השאלה איזה פרספקטיבה חזקה יותר, או המינונים שלהם. פרספקטיבה אחת אומרת, הכל טוב לי תמיד. ככה, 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 אבל למה? כן היא טיפש, כן היא חכה, לא משנה, הכל טוב לי תמיד, לא אכפת לי למה. יכול להיות שזה הכי גרוע, אבל לא אכפת לי, ככה טוב לי, בסדר? פרספקטיבה שנייה אומרת, לא, אני רוצה שיהיה לי טוב כזה ולא טוב כזה. אני רוצה שיהיה לי טוב אם אני בריא ולא טוב, כי אני רוצה להיות טוב של הבריא ולא טוב של החולה. עכשיו בוא ניתן דוגמה, נגיד שאני חולה. נגיד שאני חולה, ומישהו אומר לי, עכשיו, ומישהו אומר לי רפואה שלמה. עכשיו בוא נחשוב בהיגיון. כשהייתי חולה כמה באותו לי, הייתי חולה. בעיה אחת שהייתי חולה. עכשיו, איך אני מול עצמי, מה אני עושה כשאני חולה כדי לטפל בזה שאני חולה? אני אומר, אני חולה, מה אכפת לי שאני חולה? מקסימום, עימות קודם. בסדר? חולה. המקסימום יהיה לך כל כך כואב שאתה מותי. אז השחרר כמה שנים לפני שחררו אותך, בסדר? עכשיו, עכשיו, כן, נו, אז כואב, בסדר, מה קרה? אז קרה לך, מקסימום, לא תרצה יותר להיות קיים, ואז תהיה חופשי לגמרי. בסדר? לא מלחיץ. ואז מישהו בא ואומר לך שתהיה בריא. מה הוא בעצם מכניס לך לראש? עכשיו, מצד אחד זה טוב, כי אומר לך שתהיה בריא, כי אתה לא באמת רוצה להיות חולה, כי אני לוקח תרופה, אני מטפל במחלה. סביבה לא רוצה שתהיה. כן, לא, אני אומר, נגיד ביחס אליך, אם אני חולה, אני כן לוקח תרופה, אם אני רעב, אני אוכל. אבל כשמישהו אומר לך, תהיה בריא, הוא בעצם גורם לך להזדהות עם מחשבה שאומרת, אוי ואוי שאתה חולה, זה לא טוב שאתה חולה, זה מאוד גרוע שאתה חולה, אם אתה זה, זה מאוד גרוע שאתה חולה. ואז אתה אומר, מה, זה כל כך גרוע שאני חולה, אז אני עוד יותר חולה. אני עוד יותר חולה מזה שאמרו לך שזה גרוע. עכשיו, אותו דבר בכל תחום, נגיד שמישהו הולך לבחינה ואומרים לו שתצליח. עכשיו, התחצת אותו. היית צריך להגיד לו, תקשיב, אם תקשה לו, תצליח, זה טוב באותו מידה. אמרת לו, שתצכם, תעצה ותצליח. אוי ואבוי, אם אני לא אצליח. יש לזה את שני הצדדים, כי מצד המשחק שלנו, זה טוב שאתה אומר לו, תצליח, בהצלחה, יש את כל הטקסים. אבל אתה גם צריך שיהיה לך את ההיפוך. אתה צריך שיהיה לך את ההיפוך. עכשיו, שכל יום חופרים לך אהבה, טוב, טוב, שיהיה לך טוב, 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 טוב. זה מבין גם. עכשיו, מה קורה לרע? אתה כאילו אומר לו, רק לא רע, רק לא רע, רק לא רע, רק לא רע. אבל הרע יבוא בכל מקרה. זה לא שאלו אותך. בכל מקרה יש חצי טוב, חצי רע. איך שלא צורם את זה, בסוף זה חצי חצי. לא יכול להיות יותר, זה חצי חצי. אז ככל שאתה יותר שוטף לעצמך את המוח, אתה רוצה טוב, אז אתה יותר אחר כך סובל מזה שרע לך. עכשיו, אבל מה שאני אומר לך עכשיו, עוד פעם, יש פה שני קווי חשיבה. קו חשיבה אחד אומר, תברכי לך.